אנחנו נמצאים כאן היום במפגש שלנו, כל ישראל ערבים זה לזה. אנחנו מחבקים ומחבקות את ילדי הישראלים בבית ספרנו. אנחנו יודעים שבתקופה הקשה הזאת הגיעו לחלק ניכר מבתי הספר, לפעמים קבוצה קטנה, לפעמים קבוצה גדולה יותר של ילדי ישראלים, לתקופה כנראה זמנית. לא ברור בדיוק מה הזמן, וזה משתנה, נכון? הנסיבות משתנות, אנחנו בינתיים מארחים אותם, ובזמן שאנחנו מארחים אותם עולים שלל אתגרים, אתגרים אקדמיים, אתגרים חברתיים, אתגרים רגשיים, ועל כן אנחנו בעצם נפגשים כאן היום. זה די ככה עלה מהשטח הצורך במפגש הזה, ואני אדבר ועוד ידברו, ואני מאוד מקווה שנשמע גם אתכם. זה מפגש שאנחנו רוצים שהוא יעשה בצורה של דיון, ושנפיק ממנו כך את המרב. המטרה שלנו היום, ביחד לחלוק כולנו אסטרטגיות, כדי לתת מענה לצרכי העברית, אבל גם לצרכים אחרים של הילדים מישראל, שנמצאים או בכיתות שלכם, ואולי בבית הספר שלכם, ואולי אתם כ-native speakers, כישראלים, קיבלתם אחריות עליהם, ואולי לקחתם אחריות עליהם, ואנחנו רוצים כאן לשוחח על כך. מה יהיה לנו היום? אנחנו נעלה קודם את השאלות והאתגרים. חלק מהשאלות כבר אספנו מכם, ואולי יש שאלות נוספות, ונפתח את זה לדיון. אנחנו נרצה לשמוע גם איך אתם מתמודדים, אנחנו נרצה לקבל הצעות מהפסיכולוגית דוקטור סיגי כהן. היא לא תהיה איתנו כאן היום, אבל היא ענתה על השאלות שלכם, אז אנחנו נמשיך את הדיון בעזרת התשובות שלה. אנחנו נקבל גם הצעות מדוקטור טלי ברקוביץ' שנמצאת כאן איתנו, ואני חושבת שראיתי רכזת נוספת שגם היא נמצאת, יש לה ניסיון בדיוק בחוויות מהסוג האלה, שלי. אני חושבת שגם שלי נמצאת איתנו כן, כאן. אני פה, היי, נעים היי מאוד. שלי, יופי, תודה היי. שאת איתנו, שמחים מאוד. בשמחה. יופי, ונרצה גם לשמוע ממך, וכמובן מכולם. אנחנו נסיים את המפגש עם לדבר על אפשרויות תמיכה נוספות שעומדות לרשותנו, ועל צרכים שנוספים, שאולי תחשבו עליהם במהלך המפגש הזה. הנה אנחנו מתחילים. אוי, אבל אישה נוראית. לא שמעתי? אוקיי, סליחה. אז אנחנו אספנו מכם מספר שאלות, שאלות מצוינות, והנה נעבור עליהם רגע. מישהי שאלה, מה לומר לתלמידים הישראלים, איך לדבר איתם? מישהו אחר שאל, מה הם הדרכים שבהם נקבל אותם ונשלב אותם במקום של או במצב של אי-ודאות, כשאנחנו לא בעצם יודעים מה קורה איתם, ומה קורה בארץ? איך אנחנו ננווט את המצב שבו יש לנו תלמידי מורשת בכיתה אל מול הסיטואציה החדשה הזו? איך מתייחסים בכלל לילדים שמגיעים מנקודת מבט של טראומה, מחוויה קשה? איך אנחנו נתייחס לצרכים שלהם, אם אנחנו לא יודעים כמה זמן הם כאן, אילו מטרות ראויות וצריכות לשמש אותנו בהתייחסות אליהם, וגם איך אנחנו יכולים לשלב אותם במעגל חברתי ישראלי, כאשר הם מדברים רובם עברית בלבד. שאלות מצוינות, לא פשוטות. לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה לשאול, האם יש שאלות נוספות, האם יש משהו שלא נמצא כאן ומציק לכם וחשבתם עליו ואתם רוצים לשתף אותנו? בסדר גמור, גם אם במהלך המפגש תעלה שאלה נוספת, תרגישו חופשי פשוט לעשות unmute ולשאול אותנו או לכתוב בצ'אט, זה בסדר גמור. ואני רוצה רגע לעשות סטאפ שייר, שנוכל לראות יותר בקלות אחד את השני, ועם רשימת השאלות הללו, ועם התחושות שלכם כלפי האתגרים הללו, אנחנו רוצים רגע לשמוע מכם איך אתם מתמודדים. אז פשוט תעשו unmute, מי שמרגיש חופשי, וספרו לנו. אני יכולה להתחיל. אנחנו בדנבר, בית הספר שלנו זה פרי-קיי עד י"ב. קלטנו בינתיים 6 תלמידים, ויש לנו עוד 13 שמחכים.
כרגע אני חושבת בכיתות היותר גבוהות, בדלת ה', אני בעיקר ביסודי, בדלת ה', תלמידים שאני קלטתי לכיתה, אז יש איזושהי אנגלית מינימלית שמאפשרת להסתדר. אני חושבת שהאתגרים שלנו כרגע זה בעצם באמת מה המטרות, מה אנחנו מבקשים מהילדים האלה לעשות, כי מבחינת בית הספר הגדרנו שאנחנו בעצם לא, אנחנו לא עכשיו מעמידים להם סטנדרטים, אנחנו לא כותבים תעודות, אנחנו עושים ימי הורים, זה יותר לשמש כבית ספר שמארח. אבל, אומרים את זה, אבל במשך היום הם עדיין צריכים, כאילו צריכים להעסיק אותם. אז מה קורה אם הם כן רוצים, לא רוצים, רוצים את זה, לא רוצים את זה. יש לנו בעיה שלא, לא, בדיעבד אני, היינו צריכים לחשוב עליה, אבל של כיפות למשל, שמגיעים אלינו תלמידים שזה תלמידים חילוניים, שזה לא, זה לא חלק מהסט ערכים. אז כן לחייב, לא לחייב, מה קורה אם מחייבים, כאילו אם לא מחייבים, איך אנחנו מתמודדים מול התלמידים שלנו. בגדול הדעה, זאת אומרת, זה בינתיים זורם. המורים הישראלים יותר, זאת אומרת, המורות לעברית, אנחנו מסתדרות יותר עם זה. המורים החילונים מאוד רוצים ומאוד משתדלים, אבל הם לא כל כך יודעים איך לגשת לזה. אז שם אנחנו נמצאים עכשיו. תודה. תודה על התיאור גם של הקושי וגם של מה כן מצליח ומה כן עובד. אני חייבת להגיד שיש התגייסות כאילו מדהימה מכל מורה בבית הספר, מכל מזכירה, כולם, שזה מאוד מחמם את הלב והם מעריכים את זה מאוד. כן. אני יכולה רק להוסיף, רבית, אני מאוד מסכימה איתך, גם בבית ספרי, שזה בבית ספר ביאליק בטורונטו, שיש מאוד נכונות וכולם רוצים לתרום ולעזור וממש לתמוך, ממש מחמם את הלב בזמנים כל כך קשים, שאנשים באמת עומדים ולוחצים יד ביד, כמו שאומרים. זה באמת מחמם את הלב בזמנים כאלה קשים. לא להמשיך מפה, אני טלי, כן. אני בפיטסבורג, ויש לנו כרגע פה 15 תלמידים, ויש לנו עוד שניים או ארבעה בדרך, לא בדיוק ברור. התלמידים האלה מגיעים אלינו בגלל שיש להם איזשהו קשר עם הקהילה, משפחות שלא יודעת, האחות גרה פה, או אח, יש לו שני ילדים אצלנו בבית ספר, אז הרבה מהילדים הגיעו עם אנגלית לא רעה בכלל, אבל ברור שעם הכתיבה והקריאה זה לא משהו, זה הם יכולים להתבטא ולהבין מה קורה, אבל לא ממש ליצור בשפה. ויכולה להגיד שאנחנו החלטנו שאנחנו בעצם בונים בית ספר בתוך בית ספר, שהוא בעצם רק בשביל המצב הזה, הנוכחי, וזה לא קל. זה לא קל, זה כן זורם באיזשהו מקום, אבל דווקא יש כל מיני, לא יודעת, אנחנו נתקלים בבעיות כמו המורים מתלוננים על shared space, ולמרות שאנחנו ברור מסבירים שהפוקוס שלנו זה על ה-social emotional, אז באים אלינו ואומרים, אבל בעצם מה אנחנו מצפים מהם? זה לא ברור עדיין, למרות שכבר הסברנו שהפוקוס הוא לא אקדמי, ואנחנו, הציפיות שלנו ממש עכשיו בקטע של לתת להם safe space, וזה בקיצור, אני קצת מופתעת, אני חשבתי שזה יהיה יותר, לא יודעת, היה לי איזה מין קטע כזה בראש, זה לא יהיה כל כך קשה. לא יודעת מה חשבת. זהו. תודה. אני יכולה לשתף. אז קוראים לי רות, אני בקונטיקט. הגיעו לנו 10 תלמידים, עוד 5 בדרך, והבית ספר שלנו הוא בית ספר של 100 תלמידים. אז זה ממש שינה את הספר. זה כאילו יש כיתה, נגיד כיתה ב', יש ביום רגיל 10 תלמידים, הצטרפו 4 תלמידים. אנחנו נבין מה זה גורם.
ואנחנו ממש לא צריך צריך לעשות כזה חושבים מחדש. אחת מהתלמידות שהגיעה יש לה אחות גדולה בכיתה י', אז פשוט הביאו אותה להתנדב עם כיתה ב', כדי שהיא פשוט, אנחנו שמים לה, אני לא יודעת אם אתם מכירים, אבל יש אתר שקוראים לו אופק, שהוא אתר ישראלי, שהוא דרך מט"ח, אז אנחנו משתמשים בו כאילו עם התלמידים, פשוט אני מכניסה להם דברים, ואז תוך כדי זה הם לומדים, כי שאר התלמידים שלנו לא יודעים עברית בכלל, אז לא שהם יכולים ללמוד איתי עברית. אז זה ממש, אני מרגישה שאני כאילו מלמדת שתי שיעורים במקביל, במקביל את הכיתה שלי, במקביל כאילו את התלמידים שהצטרפו לבית ספר, אבל כן רואים איזשהו, כאילו כן רואים כאילו את חלק השתלבות חברתית, חלק כאילו יותר קשה, כאילו שאת התלמידים שהגיעו כבר מהארץ עם בעיות התנהגות, שההורים אמרו לנו שיש להם בעיות התנהגות, אז אנחנו רואים את זה צף. אבל כן מרגישה שגם, כמו שאמרו פה, הבית ספר מאוד פתוח ועושה הכל ומנסה, אבל זה מאוד מאוד מורכב, כאילו זה עם המתנים, כאילו זרקו לי טילים על הבית, כל דברים כאלה שצריך עכשיו לבוא וכאילו לדבר איתם ולהכיל אותם. תודה, תודה רות. עוד מישהו? בבקשה דנה. היי, אז אנחנו באורווה, וזה קצת אולי מקום פחות מוכר, אז הגיעו אלינו רק 7 תלמידים. אצלנו לומדים בנוסף לאנגלית עוד שפה, בעצם בנוסף לעברית, עוד שפה שזה צרפתית, אז חלק מהתלמידים הגיעו עם אנגלית, כי יש להם קרובי משפחה פה, סבתא, אז הם מדברים אנגלית שפת אם, אז חלקם הגיעו עם אנגלית, אבל העניין שגם צריך ללמד אותם צרפתית, או שהם כן יהיו בשיעורים, כדי שהם ירגישו חלק, כי לפעמים זה באמצע היום, זה לא תמיד בסופם שאפשר לבוא לאסוף אותם, אז זה מכשול אחד. ולי יש, אני מלמדת כיתה ב', ולי יש 2 בכיתה חדשים מישראל, ושני האבות כרגע גם מגויסים בצבא, אחד גם הגיע מנתיב העשרה, אז בעצם גם המידע שהם יודעים, או הדברים שהם סוחבים איתם, טיפה שונים מילדים קנדים ממוצעים, נקרא לזה ככה, אז הם לפעמים השיח יכול ללכת לכיוונים טיפה זה, אז זה גם איזשהו משהו שצריך מצד אחד להכיל אותם ולהשמיע את הדעה שלהם ואת הלחץ שלהם ואת הפחד שלהם ואת הגעגוע שלהם, מצד שני גם לשמור על ה-well-being של הילדים הקנדים או שנמצאים בבית הספר, ואז זה בעצם איזשהו ככה לפעמים משהו שהוא יכול לעלות בשיעור ואתה צריך לנווט תוך כדי. כן. כן, תודה, תודה לכל מי ששיתף, והאתגרים באמת, כמו שראינו, נכון, הם אתגרים גם אקדמיים וגם חברתיים וגם רגשיים, וגם אתגר של מקום בבית הספר, וגם אתגר של זמן, איך אני מלמדת שתי כיתות במקביל, והפתרונות שאתם מספרים כאן עליהם, הם לא פתרונות קסם שפותרים את הכל, וחלק, לפעמים אנחנו נותרים עדיין, נכון, עם תהיות, מה אפשר לעשות, או מה עוד אפשר לעשות. אז אני רוצה לקחת את הדיון הזה, ולעשות טיפה אולי סדר, בעזרת קצת מידע שקיבלנו מהפסיכולוגית, וגם בעזרת רכזות שיחלקו כאן עם הניסיון שלהם. אז אני רוצה רגע לעשות איזשהו ריפריימינג בעזרתה של דוקטור סיגי כהן. סיגי כהן היא פסיכולוגית משפחה וילדים, מתמחה בטיפול בטראומה, ואני רוצה רגע לקחת אותנו אולי צעד אחורה, ולתת איזושהי מסגרת חשיבה על הילדים הללו, שבאמת כל אחד מהם אולי מגיע עם רקע אחר, עם ניסיון אחר, עם ידע שונה באנגלית, אבל מה שמשותף בין כולם, שהם נמצאים כרגע, כאן ועכשיו, הם נמצאים במקום חדש, הם תלמידים חדשים בבית ספר חדש, והאתגרים שלהם הם האתגרים שאופייניים לתלמידים חדשים שהם במקום חדש, בשפה חדשה, אפילו אם חלקה טיפה קצת ידועה להם, יותר או פחות, אבל התרבות היא חדשה. והם צריכים בעצם to make sense of it, הם צריכים בעצם ללמוד איך מתנהל המקום החדש הזה. זאת אומרת, האתגר הראשוני והמיידי שלהם, וככה גם אנחנו צריכים לחשוב עליהם,
הוא מאוד מאוד בסיסי. הם נמצאים באיזשהו תהליך של קליטה במקום חדש. הקליטה הזו היא תהליך מדורג, הוא לא קורה בין לילה, לא אצל כולם הוא מתרחש באותו פרק זמן, אבל בהחלט כולם זקוקים לאיזשהו פרק זמן. זה תהליך שדורש מהם גמישות, וגם מאיתנו המערכים הוא דורש גמישות, והדגש בשלב הזה, הם רק התחילו את הקליטה שלהם, הם רק הגיעו, הם נמצאים בשלב הבסיסי של הלוגיסטיקה. מה קורה כאן עכשיו? אני נכנס פה, אני בבית ספר חדש, ואני לא יודעת, איך מתנהלים בבית הספר הזה? הדברים הכי פשוטים והכי בסיסיים הם דברים שהם צריכים לרכוש וללמוד אותם, כמו כל תלמיד חדש שמגיע לבית הספר. הם צריכים ללמוד לאן מובילה הדלת הזה ולאן לוקח המסדרון הזה, האם מותר להיכנס לכיתה ולצאת מהכיתה בלי רשות של המורה או צריך לבקש רשות, האם מותר לאכול לפני שמתפללים או צריך לחכות לתפילה ואולי איך מתפללים, מישהו כאן אמר. יש שאלות מאוד מאוד בסיסיות, שעוד לא מאפשרות להם את ההתנהלות היומיומית הרגילה, שזה בעצם הצעד הראשון, נכון? העוגן הראשוני שלהם, הם צריכים עוד לעגן את עצמם באופן מאוד ראשוני ומאוד בסיסי, תוך כדי היכרות העולם הזה שהוא בית הספר החדש שלהם. ומה אנחנו, המערכים, יכולים לעשות? השלב הראשון הוא פשוט להכיל אותם ולעזור להם ולתמוך בהם בהיכרות הזאת. זאת אומרת, הדבר הראשון שאני רוצה זה שאותו תלמיד ידע מה קורה איתו בבית הספר, הרבה לפני שהגדרתי לו מה המטרה הלימודית שלו ביחידה 2 במתמטיקה או באנגלית ובעברית. הוא נמצא בשלב הרבה יותר בסיסי, בכאן ובעכשיו, ואני רוצה לעזור לו. אחד הדברים שאני יכולה לעשות, נכון, זה לוודא, לעשות צ'קין עם תלמיד, עם תלמידים, עם קבוצת התלמידים. אני רוצה אולי פעם בשבוע, או פעם בעשרה ימים, או פעם בכמה ימים, לפי הצורך, לבדוק ולשאול, נכון? איך הולך? מה עוזר לכם? מה עובד לכם? מה אתם צריכים עוד? איזה עוד עזרה אתם צריכים? זאת אומרת שאני רוצה להיות עם יד על הדופק, ולשים לב כאן ועכשיו, והצרכים הבסיסיים הללו, הם באמת משהו שהתלמידים הללו מצליחים להתקדם בו. ואם אנחנו חושבים גם על עצמנו בתור מורות לעברית, או בתור אחראיות גם על הסטודנטים היהודים האמריקאים שלנו בבתי הספר, אנחנו רוצים אולי לשתף ולתת גם להם תפקיד, וגם להם איזשהו עוצמה, בקליטה הזאת, ולעזור לתלמידים החדשים, לעזור לאורחים הישראלים שלנו להשתלב. אז איך אנחנו יכולים לעשות את זה? אנחנו יכולים למשל לבקש מהתלמידים שלנו להכין סרטון על בית הספר שבו הם מסבירים, זה הקפיטריה, קומה ראשונה זה כיתות א', קומה שנייה זה כיתות ב' וג', נכון? הם יכולים ממש לעשות איזשהו סרטון בעברית שלהם עד כמה שהם יכולים, ואפשר אפילו לשלוח סרטון כזה למשפחה מראש. שוב, אני מזכירה לכם, אנחנו נמצאים באיזשהו מקום מאוד ראשוני, מאוד בסיסי, אנחנו רוצים לעזור לתלמידים להרגיש שאפילו את המיפוי הפיזי של בית הספר הם עוד לא מכירים, הנה אנחנו כאן עוזרים לכם. אנחנו גם יכולים להשתמש בתלמידים שלנו, לעשות ציורים בעברית בבתי הספר, אם מגיע תלמיד, אם מגיעה משפחה. נכון, התלמידים שלנו יכולים לשמש שגרירים ולהתחיל לייצר את הקשר הזה, וגם על הדרך להעצים את עצמם, נכון? להרגיש תחושה של מסוגלות ושל תרומה משמעותית בקליטת האורחים שלנו. הם יכולים להכין שילוט ומיפוי של בית הספר בעברית, וזה לא צריך להיות משהו מפואר ויפה, זה יכול להיות משהו שהם ישבו והכינו בכיתה, לא משהו מקצועי, זה נהדר, זה מצוין. אולי הם יכולים לתרגם את התפריט של הקפיטריה, אם התפריט הוא רק באנגלית. זאת אומרת, ממש שימו לב, אני ממש מדברת על הדברים הבסיסיים, על השלב הראשוני הזה, שאפשר לחשוב איך לשתף את הלומדים שלנו, להשתתף בהעברת הידע הבסיסי הזה.
אפשר אולי לעשות איזשהו קישור כמו מעין body system, נכון? אח גדול, אח קטן, אנחנו מכירים את זה הרבה פעמים בבתי הספר בתוך הקהילה, אבל אפשר ממש לשדך בין תלמידים שאנחנו חושבים שזה יהיה מתאים וטוב, תלמידים שלנו שאנחנו מכירים לאיזשהו תלמיד חדש, וממש להצמיד אותם. אפשר, זה יכול להיות מישהו שמסתובב עם התלמיד בבית הספר, אולי שנמצא איתו בהפסקה, או שיושב לידו, אולי זה מישהו שאחראי אחרי בית הספר, נכון? אם המשפחות יודעות, וזה ביחד איתה, נעשה בהסכמה, אולי אפשר גם להפגיש בין הילדים אחרי בית הספר, אם יש צורך, יש כאלה שהגיעו אולי למשפחה, אז קצת יותר קל להם, אבל אפשר להרחיב את המעגל הזה, נכון? ודבר אחרון שאפשר לחשוב עליו, זה אולי לעשות איזשהו זיהוי למישהו אצלכם, אולי זה כבר אתם, אבל אם לא, אז אולי איזה מישהו מבית הספר, שהוא בעצם איש הקשר של אותה קבוצה של אורחים ישראלים שנמצאת כאן, וכשיש להם שאלה, כשיש להם איזשהו קושי, הם יודעים שהם יכולים לפנות אליו, והוא גם פרו-אקטיב, הוא גם פעם בשבוע עושה איזשהו צ'ק-אין, או פעם פרק זמן שהחלטתם, עושה איזשהו צ'ק-אין איתם. זאת אומרת, הבית הספר ממש יכול להיות עם יד על הדופק, בשלב הזה הראשוני, והשלב הזה, אני רוצה להגיד, זה ממש השלב הראשון של הכאן ועכשיו. אתם הבחנתם גם אתם, כשאמרתם, רגע, עוד לא דאגה אקדמית, או אולי קצת דאגה אקדמית, אבל קודם כל הצרכים הרגשיים שלהם זה זה. והצרכים הבסיסיים שלהם, הם להרגיש שהם יודעים, הם מבינים מה קורה בבית הספר, והם יכולים לפעול בבית הספר, הם מבינים את החוקים, they can play the game. וזאת ההתחלה הראשונית של יצירת השגרה עבורם, ויצירת איזושהי תחושה של נוחות ושל ביטחון עצמי אצלהם. אז זה ככה כמה מילים על השלב הראשוני. ובאיזשהו שלב, נכון, הקליטה הזאת תתקדם. יכול להיות שזה ייקח שבוע, שבועיים, שלושה אצל אחד, ואולי חודש או חמישה שבועות אצל אחר, אבל תהיה איזושהי התקדמות, ואנחנו כן נרצה לחשוב גם על מה הלאה. ואנחנו תכף נדבר גם קצת על מה הלאה, עם טלי שקצת תעזור לנו, אבל אני רוצה רגע לעשות סטאפ שייר, ולשאול אתכם על מחשבות ותהיות והערות או תוספת, שיש לכם על מה שאמרנו עד עכשיו. האם זה משהו שאתם מזהים אצלכם? האם יש איזשהו רעיון נוסף שאתם חושבים עליו, שעוזר לאותה קליטה ראשונית ובסיסית בשלב הזה של האורחים החדשים שלנו מישראל? אצלנו, קודם כל יש הדרכתיות בקליטה, הם באים בפעם הראשונה לביקור, בפעם השנייה הם באים לארוחת צהריים והפסקה, והם מכירים קצת, ורק אחרי נשארים או לחצי יום, או בכיתות הגבוהות כבר ליום שלם. יש לנו, כרגע קלטנו מישהו שיותר יעשה איזושהי הדרכה כזו, כמו של תנועות נוער, יש מחשבה לעשות איזושהי תוכנית היברידית, שחצי יום הם יהיו בבית הספר, ואז או שילכו לכל מיני פעילויות חוץ, או בטיולים, או שפעילות חברתית בבית הספר, שמשותפת לכל הקבוצה הזאת, או לקבוצות מגילאים שונים. אנחנו עכשיו נערכים לשילוט בכל בתי הספר, וגם כל תלמיד שמגיע אנחנו דואגים שיהיה לו בכל אחת מהכיתות מישהו שהוא בעצם מאמץ אותו, שהוא הבאדי סיסטם שלו. כן, אז עכשיו עוד משהו לגבי לימודים. יש לכולם, בייחוד בכיתות הגבוהות יותר, יש להם קישור למערכת של אופק או סנונית מהארץ. אז כרגע אנחנו עובדים לצייד אותם במחשבים, אבל זה גם משהו שחשבנו לשלב בסקיידול שלהם בעצם. זה ממש מוביל אותנו עוד מעט לדברים של טלי, אבל אני חושבת שפרידה, את גם רוצית להוסיף משהו, נכון?
אני חושבת שאפשר להיעזר בישראלים, או בעיקר אנשים שהיו בחינוך, אנשים מבוגרים יותר שכבר לא עובדים במסגרות החינוך, אפשר לשלב אותם גם, להצמיד אנשים מבוגרים, נאמר אנשים כמוני, שיוכלו ללוות את הילדים, תלוי בצרכים כמובן. מה שלא ברור לי, ואולי אתם יכולות להרחיב את הדיבור על הנושא, זה איך הילדים האלה בכלל הגיעו לכאן, האם הם הגיעו עם המשפחות, האם הם הגיעו לבד, האם הגיעו עם חלקי משפחות, איך הם מחוברים בכלל למקומות שונים בארצות הברית. אני אענה על זה אולי בקצרה, אבל אני רוצה קודם כן להתייחס למה שאמרת בתחילת הדברים שלך, ואמרת שבעצם אולי אפשר לחשוב על עוד ריסורסס שנמצאים בקהילה, כן. ולהשתמש בהם, זה רעיון יוצא מהכלל, כן. במיוחד בקהילות, נכון, שהן מאוד מחוברות, ובית הספר כן. יודע ומכיר, בוודאי, את רעיון מצוין. את אותן סבתות, סבים, בפירוש. כן, לגבי, ותקפצו כאן, ותרגישו חופשי כמובן להוסיף דברים, פרידה, יש הכל מהכל, יש משפחות שהגיעו לזמן קצר כל המשפחה, יש משפחות שהגיעו עם הורה אחד, הורה אחר בינתיים אולי יגיע, אולי נמצא בארץ, זאת אומרת, הקומבינציות הן שונות, מה שאנחנו בעצם רוצים לשים דגש, זה שאותה החוויה של אותו ילד שצריך, נכון, שמגיע לבית הספר, החוויה הראשונית שלו, השלב הראשוני שלו, הוא בעצם, אני תלמיד חדש בבית הספר, ואני צריך להכיר את הסביבה שלי, וזה בעצם הדגש הראשוני שלנו, נכון? ממש ללא קשר כרגע, למה שהוא נושא איתו על הגב, לאותו מסע שהוא הביא איתו. אז המטרה הראשונית שלנו ממש לייצר איזושהי שגרה של הצרכים, נכון? אנחנו קודם כל רוצים לענות על הצרכים הבסיסיים. אבל מעבר לזה, נכון? ומה קורה אחר כך? אנחנו רוצים לשמוע אולי קצת מטלי. טלי, את יכולה תרגישי חופשי לשתף מסך ולספר לנו. אז רגע, אני שמתי לב עכשיו ש... אוקיי. אז בעצם עכשיו שמענו על כל הרעיונות וההצעות של דוקטור סיגי, ואני רוצה, אני מדברת קצת מהזווית שמה שאנחנו הרגשנו בבית ספר שלנו כשקלטנו תלמידים. טלי, את יכולה להציג את עצמך? כן. קוראים לי טלי ברקוביץ', אני רכזת עברית בשכת מנהטן. הגעתי מהארץ לפני שנתיים וחצי עכשיו, ואני גם מנחה בעברית במרכז. ואנחנו בית ספר עוד יותר קטן רות, שנכנסו לנו יותר מ10% נוסף של תלמידים. ודברים שאני רואה מאוד עוזר, אני גם למדת בארץ בבקרים של ניו יורק, בהתנדבות של תלמידים בישראל, אז אני רואה את הטראומה הזאת גם מכמה צדדים, והדבר שאני שומעת המון מההורים, גם בארץ וגם פה, זה השגרה. הם צריכים משהו שמסדר אותם, וכמה שאנחנו לא דואגים, כרגע להתקדמות החינוכית והאקדמית, יש בזה משהו, אנחנו גם עושות את זה, נכון? אנחנו הולכות לעבודה כל יום, אנחנו לא יושבות וחושבות כל היום וכל הלילה, משתדלות לא לחשוב כל היום וכל הלילה על מה שבאמת קורה בארץ, והם גם צריכים את זה, ואנחנו מכניסים את עצמנו לאיזושהי שגרה, וזה מאוד עוזר לילדים גם. אז הם רוצים להרגיש נורמלי כשאפשר, נכון? אז הם במקום חדש, אולי בלי הורה, אולי חלק מהמשפחה, שפה חדשה, אז מה שאנחנו יכולים לעשות בשביל לגרום להם להרגיש נורמלי, זאת השגרה, זה התמדה. ברגע שקלטנו אותם,
שהם ייכנסו לאיזושהי שגרה בבית ספר. ראינו אצל תלמידים שקצת שחררנו, תבואו מתי שתרצו, היה הרבה יותר קשה להם להשתלב בתוך הבית ספר. אנחנו מנסים להסתיק אותם כרגיל. זה בית ספר, זה מה שעושים בבית ספר. ברגע שהם לומדים את הבית ספר, את התרבות של הבית ספר, זה מה שאנחנו עושים. פשוט, פשוט בוא נמשיך, בואו נמשיך. וחלק מזה זה לספר להם על הציפיות. כמו שנילי הציגה על, you know, בוא נעשה להם סיור. בוא נכיר להם את הבית ספר בתוך מצגת. כל ההצעות האלו של סיגי זה גם, בוא אני רוצה לתת לכם את הציפיות שלנו, כי ברגע שיש לנו את השגרה ויש לנו את הציפיות, אז הלמידה כן יכולה לפרוח, ואפילו שאנחנו כרגע אולי לא חושבים על, על ההתקדמות האקדמית, ומה הם ילמדו בזמן שהם פה, גם יש כאלו שאנחנו עוד לא יודעים לכמה זמן הם נמצאים פה. ולכן לשבוע, שבועיים, אפילו חודש, אבל שישה חודשים זה משהו אחר. ואצלנו לפחות יש ילדים שכל כך נהנים מהבית ספר, שהם בעצם ביקשו לסיים פה את שנת הלימודים. אז, אז לתת להם את הציפיות מראש, והציפיות יכולות להשתנות, אבל בכיתה שלנו כך אנחנו מתנהגים, כך אנחנו מדברים. ואני רואה, לפחות אצלנו, כשאנחנו משתחררים יותר מדי, יש בעיות. אז זה בעצם הוביל אותי לדבר הבא. סיפור מהמם שמישהו סיפר לנו באיזה יום מורים שהביא איזה מרצה לדבר איתנו, ומספר את הסיפור הזה כל כך יפה. אם אנחנו לוקחים קבוצה של אנשים, או כל בן אדם, ואנחנו שמים אותם גבוה על גג, והכל פתוח מסביב, איפה הם יעמדו על הגג הזה? גבוה, למעלה. Oh no. אז איפה הם יעמדו? Too good to be true. Irit, could you close your microphone? אוקיי, אז כמו שאתם רואים בתמונה פה, הבן אדם לא רוצה יותר מדי להתקרב לקצה, כי משם אולי אני עלול ליפול. אבל ברגע שאנחנו מעצבים גבולות ברורות, הם מרגישים שמורים, ואז הם יכולים ללכת עד הסוף. ועם הילדים האלו, אני חושב כל ילד, אבל במיוחד פה אני רואה שברגע שאנחנו אומרים להם, ככה הולך בבית ספר שלנו, אלו הציפיות, כי שמעתי גם כאלה שאמרו, עם בעיות התנהגותיות, וכולנו היינו בבתי ספר בארץ, אז אנחנו יודעים שהנורמים שם הם קצת שונים, ולהכניס אותם ולהרגיל את הילדים למה צפוי פה בבתי ספר שלנו, זה עוזר להם להתאקלם. אם אנחנו מדברים על קליטה, אז ברגע שהם יודעים מה יש בתרבות, אז הם כן יכולים להרגיש קצת יותר בטוחים ולהיכנס לתרבות. ואני חושבת שפה אנחנו צריכים לזכור, נכון שאנחנו דואגים להם מבחינה רגשי, אבל חלק מהרגשי זה להכניס אותם למשהו עם לא רק עם ציפיות, אבל עם תוצאות ברורות, שאני אוכל להצליח במה שמצפים ממני. ופה זה דבר מאוד חשוב. אני חושבת שחלק מזה שילדים רוצים להישאר, זה כי קלטנו אותם בצורה של, אנחנו לא כשאנחנו רוצים אתכם פה, אבל הסברנו לכם איך להצליח פה. ואם יש הצלחות, אז זה מקום נוח להישאר. בנוסף, אוקיי. אז מה אנחנו עושים איתם? כי הם בעצם, זה לא תמיד פשוט, ורות, את כבר העלית את זה. בשיעורי עברית לא תמיד יש לנו את כל החומרים. ובשיעורי אנגלית זה יכול להיות גם קשה. וגם באמצע יש כל מיני דברים. אז דבר אחד שמאוד חשוב לדעת, שיש המון אתרים מהארץ שפתוחים אליהם. יש את... כמה זמן כבר יש לכם תלמידים בבית הספר? מתי הגיעו הראשונים?
הגיעו ראשונים לפני כמה שבועות, הם, ואז איתם לא בעצם אמרנו להם מה הם הציפיות. אני חושבת שזה היה יותר מדי גמיש, והם לא כל כך נשארו, יכול להיות שהם חזרו לארץ, אבל אפילו התקשורת בין ההורים לבין הבית ספר היה ממש קשה. בזמן האחרון, שבוע שעבר, קלטנו שני אחים ועוד, אני חושבת, שלושה ילדים, שאצלנו, אני מדברת על like, בית ספר ממש קטן, אז זה באמת מוסיף למספרים שלנו, שלגמרי זורמים ועושים ממש עבודה של הכיתה כבר. אני חושבת, גם כי אנחנו בית ספר קטן, וגם עשינו כמו שרבית הסבירה, like, הם הגיעו קודם כל לסיור, בואו תראו, תבלו קצת זמן, בקטנים זה היה כמו בהתחלת שנה, אתם נכנסים לכיתה, ואמא או אבא מחכים לכם פה בחוץ, והם ידעו שם עדיין בבניין, פעולות כיפיות. דבר שאנחנו מאוד מדגישים, זה שכל אחד הולך עם המדבקה עם השם שלו בימים הראשונים שיש תלמיד חדש בכיתה. כי כל התלמידים שלנו, האמריקאים, לומדים שם חדש של ילד אחד תוך יום. אבל הילד הישראלי שצריך להכיר עכשיו את כולם, זה קצת יותר קשה. זה היה דבר ממש יפה, שברגע שאת נכנסת לבניין ואת רואה קבוצה של תלמידים עם שם, אז ברור שנכנס תלמיד חדש לכיתה באותו יום או באותו שבוע. אז יש לכם אתרים פתוחים, במיוחד... שאלה, טלי, סליחה. כן. האתרים לדוגמה פתוחים, לך יש איזושהי גישה אליהם כדי שתוכלי לדעת לאן להפנות את התלמידים? אוקיי, אז כמה דברים. זה בדיוק הדבר הבא שרציתי לדבר על זה. הילדים האלה עדיין מחוברים לכיתות שלהם בארץ. זאת אומרת, כשיש לנו בוא נגיד שיעור עברית, ואנחנו לא רוצים, כמו שמישהי אמרה, נכון? אני מרגישה כאילו אני מנהלת שתי כיתות ביחד, במקביל, וזה מתחיל לפעמים להיות קשה, אז יכול להיות שבאותה תקופה אנחנו נותנים להם להיכנס עם ההזדהות שלהם של משרד החינוך, והם עושים את המשימות שהמחנכת בארץ שלך. אז הם עדיין עושים את העבודה של שמה. ג'ינג'ים פתוח, יש שם משתמש וסיסמה, ואולי אחר כך אנחנו נוכל לשלוח לכם brain pop פתוח לגמרי. יש שם משתמש וסיסמה, אבל הם בעצם הפיצו את זה לכולם. Edu.il, אין לי שם משתמש, אז אני לא משתמשת. ואופק, כן, כי אנחנו משלמים גם ככה למנוי בשביל התלמידים שלנו. אז בגלל זה יש לנו גישה, אבל הילדים עצמם יכולים להיכנס עם הזדהות משרד החינוך שלהם לכל האתרים, וזה פתוח לכל מי שיש לו הזדהות משרד החינוך, ואז אנחנו יכולים גם לעבור בספרים ולשייך ולפתוח להם משימה. אם זה לא לשייך ואז הם פותחים וזה נמצא אצלהם, לפחות אנחנו יכולים לפתוח את זה, לדפדף קצת ולבחור להם משימות. אז זה דבר אחד שאנחנו עושים איתם, שאני חושבת שזה באמת עוזר. דבר אחר שאנחנו עושים, שזה בעצם לא פה, יש לנו הרבה תלמידים שהם גם ככה היו כאלו דוברי אנגלית, כי יש איזה הורה דובר אנגלית בבית או משהו כזה, אבל באמת יש מילים שאין להם, למשל, בחשבון. בחשבון יש את השפה של החשבון, והיא מאוד מיוחדת, וזה לא קוגניטים שאפשר ללכת מפה לשם, אז המורה לחשבון, שאפילו לא יהודי, לא יודע, רק יודע את העברית שהוא שומע בבית ספר, פה ושם מילה, הוא כותב לה, הוא אומר לי, טלי, זאת בעצם הבעיה, היא יודעת לעשות את כל הפעולות, אבל ברגע שיש לנו איזו שאלה מילולית, או יש הוראה באנגלית, אם השפה של החשבון זה לא ברור לה מה לעשות ואין לי יכולת להסביר, הכנתי, הוא שלח לי אוצר מילים שהוא צריך, הכנו קוויזלט בשביל התלמידים שצריכים את זה, והם יכולים להתאמן
ואנחנו גם נדפיס להם כרטיסים, שזה יהיה אצלם בכיתה, ברגע הם שומעים מילה והם לא יודעים בדיוק מה זה, הם יכולים למצוא את זה. טלי, כן. לדעתך, אם נאמר יהיו, אם יהיה לכם מתנדב, מתנדבת, שלא שייך לבית הספר, את חושבת שאותו אדם יוכל לעזור לילד? לגמרי. אצלנו ניסינו אפילו בתשלום להביא מישהי שתהיה אחראית לעזור לילדים להתאקלם, אבל בגלל שהיו תלמידים שבאמת לא התמידו בהגעה לבית ספר, החלטנו שזה לא שווה, כי אנחנו משלמים למישהי ואז אף אחד לא בא. עכשיו שינינו קצת את המערכת שלנו, איך אנחנו קולטים אותם, ואני חושבת שעכשיו זה קצת יותר מוצח. כן, דבר כזה כן היה עוזר אולי, אבל זה גם, אני חושבת כשאנחנו מדברים על האתרים במיוחד האלו, הכי חשוב שהם קצת יכירו את האתרים. אז כשמישהו מגיע שלא, אף פעם לא נכנס לאופק, או לא נכנס לברין פאפ, ולא יודע איך למצוא את הדברים ולחפש את הדברים, אני חושבת שזה קצת מקשה על המצב. כי אז זה גם ללמד וגם גם לפה וגם לשם. בתור רכזת יש לי גם קצת יותר זמן, וברור שיש דברים שנופלים עליי. כשיש שאלה של עברית, כשיש שאלה של מה אנחנו עושים בעברית עם הילדים האלו, בשיעורי עברית עם הילדים האלו, זה תמיד מגיע אליי. ובגלל שאני הגעתי מהארץ, אני חושבת, בזמן הכי האחרון בבית ספר, אז גם אני יותר קצת מכירה את המערכות של הארץ. דבר נוסף שיש לנו זה ספרייה בעברית. אז תיקחו, תשבו, תקראו, תשאירו לפחות את האוצר מילים, בזמן שאנחנו בשיעורי עברית. אני יכולה להגיד עוד אתר שהוא לא מופיע פה, שהוא פתוח? לגמרי, כן. הוא לא מחדדים. סונן. אתר שקוראים מחדדים, והוא מעולה, כאילו יש פה גם מלא משחקים וגם מלא דפים שאפשר פשוט להדפיס ולעשות תיקיות. טוב לכל היסודי. מחדדים, מחדדים. אנחנו נארגן את הכל בשבילכם ונשלח, אבל למחר תקחי את השם. יפי, תודה. אני רוצה, תודה רבה טלי על כל המידע הנהדר. אני רוצה רגע לפנות גם לשלי שנמצאת כאן. היי שלי. היי לכולם. אהלן. רציתי לשמוע קצת ממך, אם תוכלי להתייחס גם לשאלות שעלו כאן, או לתובנות נוספות שיש לך ותוכלי לחלוק איתנו, נשמח מאוד לשמוע. כן, אז קודם כל, בית הספר שלנו, אני מנהלת המחלקה לעברית של ה-upper school, של ה-middle school וה-high school ב-Charles E. Smith, ב-JDS, באזור וושינגטון. את ה-lower school שלנו, יש לנו מנהלת מחלקה ל-lower school, אז אני אדבר מהצד שלי של ה-upper. בעצם בגלל שאנחנו באזור של וושינגטון, יש לנו הרבה משפחות שמגיעות אלינו במשך שנים מהשגרירויות, או אנשים שבאים לפה לעבוד, והם נמצאים וחוזרים, ונמצאים לפעמים לכמה חודשים, ואז חוזרים לארץ, ויכולים גם להיות תלמידים שמתחילים תיכון, ומסיימים לדוגמה תיכון, ויש לנו מכל וכל. אז קודם כל, ראוי לציין שיש לנו כיתות עברית, כיתות ישראליות, שמיועדות לתלמידים ישראלים. והכיתות האלה עובדות על פי משרד החינוך, במתכונות יותר כמובן מצומצמות, כי עברית היא עדיין שיעור אחד מתוך 8 או 9 שיעורים שהתלמידים, שיש לתלמידים. אז ראוי לציין את זה. גם אצלנו מגיעות משפחות, מגיעים גם ילדים שגרים, אני שמעתי את שואלים מאיפה הם מגיעים, אז לדוגמה אנחנו קיבלנו תלמידה ש... היא באה לגור אצל דוד, זאת אומרת, היא בכלל לא נמצאת עם ההורים כאן. אז יש כל מיני מקרים שונים של תלמידים שמתקבלים. לפי הצפי שלנו, ומה ששמעתי אחרון, אנחנו מדברים על בערך קבלה של 50 תלמידים. שוב, זה מאוד
פלואידי, כי פתאום כן ופתאום לא. אבל אני יכולה להגיד ככה שמבחינת הבית ספר, אחד הדברים הראשונים שקיימים אצלנו כמנגנון, זה קודם כל שיש לנו ליאז'ן למשפחות ישראליות. ועכשיו הקמנו גם בבית הספר ספציפית מערך של מישהו מהצוות שביקשו שהוא יהיה כמובן דובר עברית שוטף, שיהיה הבן אדם איש קשר לתלמידים ולמשפחות, וזה תפקיד שנפתח וכמובן זה תפקיד שמשלמים עליו, הוא עם מזכורת, מתוך הצוות של הבית ספר, מתוך המטרה שבעצם מישהו שמכיר את המערכת מבפנים יוכל לקלוט את התלמידים ולדבר איתם וללוות אותם ואת המשפחות, אפילו אם המשפחה בארץ עדיין הבית ספר נמצא בקשר עם המשפחה, לאורך התהליך שלהם של כמה זמן שהם יהיו כאן. אני חושבת שעניין מאוד חשוב שדיברו עליו פה ושם, אבל לא ציינו אותו ממש בשם שלו, זה כל העניין הזה שקשור לזהות ולתרבות של התלמידים שמגיעים. ואני חושבת שאולי אני נמצאת להגיד את זה בזה שהם צריכים להכיר את הבית ספר, ואיך זה נראה, ולאן ללכת, ומה לעשות. התלמידים האלה באמת לא, הם מגיעים מבתי ספר ישראלים, לא מכירים את תרבות של הבית ספר האמריקאי, אלא אם הם למדו, ויש לנו גם כאלה שלמדו בבתי ספר פרטיים במקומות אחרים בעולם, ואז מגיעים אלינו גם, זה גם קורה בגלל השגרירויות, אבל רוב רובם זה משהו שהוא חדש להם, ולכן האיש צוות הזה הוא מישהו שהוא, אני חושבת, מפתח להצלחה והתמאה של התלמידים האלה בבית הספר, זה דבר ראשון. אז אם זה לא קיים אצלכם, אני ממליצה לדבר עם מי שאחראי ולנסות בכל זאת להקים איזה מערך כזה. דבר שני, אני רוצה לספר לכם שהמחלקה לעברית היא הבית של התלמידים האלה. אבל לא רק שלהם, זאת אומרת, כל מי שמגיע מהשגרירויות זה, כשילד נמצא במצוקה והם נמצאים שהם מגיעים הרבה פעמים והם בוכים ואני לא מבין כלום וקשה לי מאוד ואני זקוק לתמיכה, ישר דופקים על הדלת של המחלקה לעברית, ומישהו מהמחלקה לעברית בא ונותן להם חיבוק, ושומר עליהם ודואג להם ומדבר איתם, ופתאום יש משהו מוכר וקרוב, ומרגישים מרגישים בית במקום הזה. אז אני חושבת שזה מן הראוי, זה דבר שאנחנו ממש יכולים לעשות, ולתמוך בתלמידים האלה, ולתת להם את התחושה הזאת של הזהות והתרבות שהם מכירים. ואני יכולה להגיד שהצוות שלנו, שמונה 9 מורים ומורות ממש נקראים לדגל לכל הדבר הזה. אז זה דבר נוסף, להגיד לתלמידים, כל פעם שאתם צריכים משהו, אתם מרגישים שיש לכם משהו, אתם זקוקים, אנחנו גם פה בשבילכם. בהקשר של מה שקורה בכיתות ומה שנלמד, אז אני יכולה להגיד לדוגמה, שנכון, יש הרבה תלמידים שמגיעים מהארץ, אבל עכשיו אני מקבלת בשבוע הבא שני תלמידים בכיתה ט', שהעברית שלהם היא ממש לא ברמה של דובר ילידי, אלה תלמידים שעברו מכל מיני מקומות, ולכן ככניסה, מה שנקרא מערך כניסה לבית ספר, בכל אחד מהמקצועות שלנו, זה לא רק בעברית, התלמידים מתבקשים לעשות איזושהי, להציג איזשהם יכולות בכל אחד מהמקצועות, אז נגיד במתמטיקה יש להם placement test של מתמטיקה. בעברית, לדוגמה, אם אני יודעת שיש תלמידים שזה לא השפה שלהם, שזה לא שפת האם שלהם, placement test בעברית. מי שהוא תלמיד ישראלי ומגיע מישראל, אנחנו דורשים שיגיעו עם איזושהי עבודה או בהיסטוריה, או באזרחות, או בספרות, משהו שאפילו גם אם נכנסים לכיתה ישראלית אצלנו, יהיה למורה איזשהו ידע מקדים על מה הילד הזה יודע, מה התלמיד יודע, מה הוא מסוגל לעשות, לאן צריך לכוון אותו. עכשיו, אני לא יודעת להגיד על מתמטיקה מה הם עושים, אני גם לא מתיימרת להגיד את זה, אני יכולה להגיד מה אנחנו עושים בעברית. הכיתות שלנו הן בעצם כיתות הטרוגניות מהבחינה הזאת שיושבים אצלנו בחטיבה בכיתות הישראליות, תלמידים בו, זין וחט, ובתיכון יושבים ביחד ט' עד י' ב', זאת אומרת גם שם יש איזושהי, צריך לעשות שם differentiation, וזה משהו שמתקיים באופן רציף במהלך כל השנה, ואני
כן ממליצה, אני חושבת, למי שנמצא ומי שיש לו אפשרות, במיוחד שאני שומעת שבאים בעשרות תלמידים, גם אם זה אומר לקבץ תלמידים, בגילאים שאפשר לקבץ אותם ביחד, לקבץ אותם לכיתות ישראליות, לפחות פעם אחת כשיעור אחד. זאת אומרת, מה שבשיעור עברית, אנגלית, יהיה עברית כשפה שנייה, אצלם יהיה השיעור הישראלי או השיעור הזה, וככה ניתן ממש גם מבחינה, אני חושבת, נפשית, לשים להם איזשהו כזה מקום שלהם, שהם יכולים גם כמובן להוציא ולשחרר קצת ולהרגיש בבית, כי בכל שאר המקצועות הם יהיו ככה, הרי זה נורא נורא מפחיד להיכנס לשבע, שמונה כיתות שהכל באנגלית ואני לא יודעת מה קורה איתי, זה הופך להיות מעין הסייף ספייס שלהם, ומצד שני גם לשמור על הרמה הזאת של העברית, שאולי לא תהיה כמו תלמיד עכשיו של ישראל, אבל לפחות כשהם יחזרו לארץ, לא ייפתח פער גדול מדי בין מה שהם הפסידו במהלך התקופה שהם היו בארצות הברית. אז מצד אחד כן לתת להם לחוות את כל שאר הדברים, ובואו, זה ניסיון מדהים בכל זאת להיות בבית ספר אמריקאי, ולשפר את האנגלית שלך, ולחוות המון המון דברים, ומצד שני גם לדאוג לעברית, שאם היא לא תתקדם, אז לפחות נשמור אותה באיזושהי רמה, שהם יוכלו לחזור חזרה בצורה מוצלחת לתוך הכיתות. אני דווקא רוצה להוסיף לזה של המון תודה, כי זה כל כך לעניין. יש אתר שגם לא העליתי, שנקראת המקפצה. יש שם שיעורים דיגיטליים, you know, בזמן אמת בשעון ישראל, אבל הם אז זה קצת קשה לנו מבחינת איפה שאנחנו נמצאים, אבל במיוחד במקצועות כמו חשבון, שאיך שזה בנוי בארצות הברית, ההדרגה הוא לגמרי שונה מההדרגה בארץ, ואיך שאנחנו, הרצף, איך שהם לומדים את החומרים, ומה כלול במקצוע של בגרות ודברים כאלה אצל הגדולים, אז יש מקום שאפשר לקחת שיעור אונליין, in real time, דרך משרד החינוך, לגמרי חינמי, הבעיה היא השעון. אז דבר שאפשר לחשוב, אני עוד לא ביררתי אם אפשר אחר כך גם לקבל הקלטות, אבל זה דבר שבאמת אפשר לשקול אותו, אם כדאי ולפחות לתת להורים את האופציה הזאת, במיוחד במקצועות שאנחנו לא רוצים שהפער הזה יקרה. תודה, תודה טלי על התוספת הזאת, ותודה שלי על הסקירה מאוד, מאוד יסודית ומועילה למצב ולהתמודדות. אני חושבת ששמענו פה מספר פרספקטיבות שונות לגבי מצב שהוא חדש לכולנו, נכון? אנחנו בתהליך למידה שלו, שמענו גם משולחנה של הפסיכולוגית, שמענו את טלי מבית הספר הקטן שלה, באופן שבו הם מתמודדים, שמענו את שלי מבית ספר הרבה יותר גדול, שאצלהם זה עניין של שגרה, ויש להם מדיניות, נכון, ו-practices להתמודד עם זה, וביחד, נכון, אנחנו ממשיכים וחושבים, ומנסים למצוא פתרונות למצב. אני רוצה לכבד את הזמן שלנו, אנחנו ממש על סף סיום, אני רוצה רק רגע, לפני שאני משלחת אתכם ואומרת לכם תודה, לספר לכם מה עוד עומד לרשותכם. ואני רוצה להזכיר למי שלא יודע או לא ראה באימייל, שיש לנו אירוע סולידריות ותמיכה בכם, במורים שעושים את העבודה הלא יאמנת הזו כל יום. אז אנחנו רוצים לתמוך בכם, בואו למפגש הזה. יש לנו דוברים, יש לנו חלוקה לחדרים עם איזשהו שיח ודיון לפי גילאי תלמידים, מאוד מאוד נשמח לראות אתכם שם, אז רשמו לעצמכם גם כאן, זה גם בקבוצת ההלק אם אתם נמצאים, וגם באימיילים שאנחנו שולחים, מי שעדיין לא ידע, לא יזכור, מוזמן תמיד לשלוח לנו, לאסתי גרוס, לסינדי שנמצאת פה, לטלי, אליי, לשלוח אימייל, וגם אנחנו יכולים לידע אתכם. ואני רוצה גם להזכיר לכם שבאתר שלנו יש לנו Israel Resources, יש לנו ממש סקשן מיוחד שפתחנו בשבועות האחרונים ושמתעדכן, ושיש בו המון דברים, יש בו גם מערכי שיעור שאנחנו כתבנו, גם דברים שמורות העלו ושמו, גם עוד מקורות חיצוניים
כנסו לשם, תבדקו, כמו שאתם רואים אנחנו עושים מפגשים, כמו המפגש הזה, נשמח לעשות מפגשים נוספים לפי הצורך, תהיו איתנו בקשר, תגידו לנו מה חשוב לכם, מה עוזר לכם, מה אתם צריכים, אנחנו פה 100% בשבילכם. וזהו, אני רוצה ממש לפני הסוף לשאול אתכם איזה עוד שאלות יש לכם עם הסתכלות קדימה, איך עוד אנחנו יכולים לעמוד לרשותכם ולסייע. בבקשה, אפשר לכתוב בצ'אט ואפשר להגיד. או אולי גם נפתרו כל הבעיות, זה גם בסדר, זה גם טוב. אני רוצה להודות לכולם, עדיין אפשר לשלוח לנו עוד שאלות ועוד בעיות ועוד אתגרים שעולים בכל הדרכים שציינתי, בהלק, באימיילים ישירות אלינו. תהיו איתנו בקשר, חזקו ואימצו, stay safe and strong, ונתראה בפעם הבאה. תודה לכל מי שהגיע. תודה רבה לכולם. תודה רבה. להתראות. תודה. תודה רבה.